ערב טוב, אנחנו בנושא גדול שידובר עליו הרבה מאוד בחודשים הקרובים, וכך זה קורה כל שבע שנים. כן, קרבה שנת השבע, שנת השמיטה. אנחנו זכינו, ואחרי 2000 שנה שלא היינו בארץ, אחרי גלות ארוכה מאוד, חזרנו אל הארץ. ועם החזרה לארץ התעוררו פתאום הרבה מצוות שלא היו קיימות, לא הייתה להם משמעות כל זמן שהיינו בגלות. והמצווה אולי אחת החשובות שבהן, זוהי מצוות שנת השמיטה. מיד נסביר מה זה שנת שמיטה, אבל רק נגיד כבר עכשיו את הדבר הגדול, שאולי כל הישיבה שלנו על אדמה הזאת, כל הישיבה שלנו בארץ הזאת, תלויה בקיום של שנת השמיטה. ואני לא מגזים, תכף נראה את הפסוקים. בכל אופן, הגלות גרמה לנו לשכוח את זה, כי למדו את השמיטה רק בתיאוריה, והתעסקו בזה רק בעיון ולא במעשה, והיינו מנותקים מהאדמה, היינו בגלות, אז דיברו על זה בגדול, אין אפילו גמרא על זה, כי כל כך זה היה רחוק מהם, התלמוד לא דיבר, המשנה שנכתבה בארץ, אז כן, אבל התלמוד שנכתב מאוחר יותר לא. אז מה עושים? חזרנו מהגולה, ברוך השם, חזרנו לארץ, והנה זה קיום שנת השמיטה חוזר, ואנחנו צריכים להבין אותו. לכן הלימוד של הדבר הזה הוא מאוד מסובך, כי יש הרבה מאוד השלכות ודברים חדשים, ומעשי מאוד, מעשי לכל אחד מאיתנו. מה אנחנו אוכלים בשנת שמיטה מבחינת פירות וירקות? ומי שקצת אוהב חקלאות ומגדל באיזה עדנית או בגינה, איך הוא מתנהל, מה אמור לעשות? ננסה לענות על השאלות האלה היום בהמשך, אבל בחצי שעה הקצרה של השיעור שלנו, אנחנו נתחיל עם משהו אחר, כי פירוש המילה שמיטה זה לשמוט, זה לעזוב, כן, להתרחק מהדבר הזה, ובעצם לא מאבדים את האדמה. זה אומר אחת לשבע שנים, כן, סופרים שבע שנים, וכל שבע שנים אסור לעבוד את האדמה ולמכור ולסחור, מיד נראה. מה הסיפור? למה הדבר הזה? הרמב״ם מבאר, רבי משה בן מימון, שהסיבה לשמירת השמיטה זה פשוט כדי שהאדמה תתחזק. אתם יודעים שגם כשהייתי ילד במושב, אז ידענו שלא יגדלו על אותם שדות כל שנה אותו דבר, אלא פעם אחת, שנה אחת יגדלו תירס, שנה אחרי זה יגדלו כותנה, שנה אחרי זה יגדלו חיטה, כל שנה משהו אחר, זה נקרא מחזור זרעים, כדי שהאדמה תתחזק, כדי שהיבול לא ימצא את כל המינרלים והוויטמינים, ואפשר יהיה להשתמש בהם שוב. האם למישהו יש שאלה? לא, אז אנחנו ממשיכים. זו הסיבה שמביא הרמב״ם, שפשוט כדי שהאדמה תתחזק, ונוכל בשנים שאחרי זה יהיה לקוח לגדל עוד דברים. היום זה פחות רלוונטי, כי אנחנו יודעים לחזק את האדמה, את הקרקע, בעזרת דברים חיצוניים, איזשהו דשן וזבל אורגני או כימי או מה שלא יהיה, וזה מחזק את האדמה, אז אנחנו לא צריכים. ספר החינוך אומר כמה סיבות למה שומרים שנת שמיטה, והוא אומר למשל שצריך לחזק את המידות הטובות של האדם. המטרה היא לא לחזק את האדמה, אלא לחזק את האדם. למשל, האדם שכל שנה מגדל באדמה שלו, ופתאום אומרים לו, עזוב הכל. יש לך כאן פרדס, לא יודע, רימונים, יש לך כאן תפוחים, אתה צריך לעמוד מהצד, להפקיר את הכל, לראות איך כולם באים ואוכלים ממה שאתה השקעת, אתה גידלת, אתה השקעת את הנשמה, וכולם צריכים לאכול מזה. כי זו המטרה של שנת שמיטה, לוודא שיש אצלך את הוותרנות, לחנך את האדם, לתת לכולם. מידה מאוד חשובה. יותר מזה, אומר שם ספר החינוך, זה מחזק את האדם לאמונה וביטחון, ביטחון באלוקים. בזה מחזק השמיטה, מחזקת את האדם, בגלל ש
הוא אמור לא לעבוד. תדמיינו את החקלאי שעובד כל שנה, בקושי מצליח להילחם פעם באיזה קרה שמגיעה והורגת לו חצי מהיבול, פעם באיזה הרבה, שמעתם שוב לאחרונה, יש שוב מכת הרבה בדרום הארץ, מגיע איזה סרנצ'ה, איזה לוקוסט, מגיע איזה הרבה כזה ואוכל לו את כל הצמחים, ופעם אחרת חם מדי, כאילו כל פעם פגעי מזג האוויר והטבע והכל, ואיך שהוא מצליח לגדל ומעל המים, והרשתות החברתיות עושקות אותו, אומרים שהחקלאי מרוויח אחוז קטן מכמה שבעצם הסופרים אחרי זה מוכרים את זה, ואיך שהוא מעל המים ככה מחזיק מעמד ולא נכנס לחובות, ואז שנה שלמה לא לעבוד את האדמה, בום, הוא תובע. איך אפשר לדרוש מהאדם את הדבר הזה? יש כאן באמת, אומר לנו ספר החינוך, עניין של אמונה וביטחון באלוקים. בוא נראה עד איפה מגיעה האמונה שלך, עד כמה אתה מוכן לעצור הכל ולסמוך על אלוקים. תכף נראה מה התורה אומרת על זה, דבר מדהים. עוד פירוש, אומר אבן עזרא, אבן עזרא מלמד אותנו, שבעצם המטרה של שנת השמיטה, זה כדי שאדם יוכל לעסוק בתורה. יש לו שנה שהוא מפנה לעסוק בתורה. האמת היא שאת הרעיון הזה הם כבר לקחו לכיוונים אחרים. כשהייתם בכיתה ה', פתאום שמתם לב שהמורה שהייתה לכם שנה שעברה לא נמצאת. אז שאלתם איפה המורה הזאת, אז אמרו לה לא, היא בשנת שבתון. מה זה שנת שבתון? זה בדיוק המושג של שנת שמיטה. כל שנה מורה שם קצת כסף בצד, כדי שבשנה השביעית, הוא אחרי שהוא נתן ונתן ושם ושם ושם, עכשיו הוא הולך להתמלא בשביל עצמו. מורה בשנת שבתון, לומד משהו, נח קצת. זה הרעיון. זה הרעיון של שנת השמיטה. הרעיון של שנת השמיטה זה לעסוק בתורה, שיהיה לו זמן קצת להתמלא, להתמלא בתורה אחרי שהוא עובד מוקדם בבוקר, החקלאי קם, ומגיע עייף בערב, אין לו כוח כבר, אין לו זמן. קראתי פירוש יפה, שאמר איזה רב, שגם היום אתה כבר לא יכול, האדם כבר לא מסוגל ללמוד תורה, אז יכול להשקיע בכיוונים אחרים, כיוונים של חסד, כיוונים של עזרה לאחרים, גם זה חלק מהתורה. אז בוא נסכם מה שלמדנו עד עכשיו, לטובת מי שאיחר. דיברנו שמתקרבת שנת השמיטה, מראש השנה תשפ"ב, וככה כל שבע שנים שנת שמיטה. שנת שמיטה זה אומר שנה שלמה לא עובדים את האדמה, שנה שלמה נותנים לאדמה לנוח, מיד נפרט. וניסינו כרגע לנסות להבין מה הסיבות שנותנים לאדמה לנוח. אז ראינו סיבה או כדי שהאדמה תתמלא ותתחזק, ראינו סיבה שנייה כדי שהאדם יחנך את עצמו לוותר ושתהיה לו אמונה וביטחון, או כדי שהאדם יעסוק בתורה. אבל האמת היא, הרבנים האלה שהוסיפו לנו את כל הסיבות האלה לשמיטה, זה רק תוספת. התורה בעצמה כבר אומרת לנו למה לשמור את השמיטה. בואו נראה את הפסוקים. ציווי על שנת השמיטה מופיע 4 פעמים בתורה. 2 פעמים בצורה ישירה וברורה, ועוד 2 פעמים בהקשר אחר זה מוזכר. פסוקי התורה, הפעם הראשונה שמוזכרת שנת השמיטה, זה בפרשת משפטים בספר שמות פרק כף ג', אני קורא את הפסוק. ושש שנים תזרע את ארצך ואספת את תבואתה. פסוק הבא, והשביעית תשמתנה ונטשתה, ואכלו אביוני עמך, ויתרם תאכל חיית השדה, כן תעשה לחרמך לזיתך. אני קורא את פסוק אחד ואז נסביר. 6 ימים תעשה מעשיך, וביום השביעי תשבות, למען ינוח שורך וחמורך, וינפש בין אמתך והגר. אני מסביר. אומרת לי התורה בפירוש, 6 שנים אתה עובד באדמה. תזכרו, החברה של זמן התורה ועוד הרבה אחרי, כולם היו חקלאים. כולם עובדים את השדות. עובדים בשדה, זורעים, אוספים, קוצרים, נחמד. פתאום, בשנה השביעית, עוצרים הכל. תשמטנה ונטשתה, אתה שומט, שמיטה, אתה עוזב ונוטש את האדמה. אז אם משהו גדל, מי אוכל? מה אומרת התורה? ואכלו אביוני עמך. מה המטרה של שנת השמיטה? לתת לעניים.
הסיבה כאן היא לגמרי סוציאלית, הסיבה היא חברתית. התורה מזכירה לאדם, כן, היה לך מזל, כן, אתה אספת הרבה יבול וקנית שדות והתעשרת, אבל תזכור מאיפה כל זה מגיע. עצור הכל ותן לכולם לאכול. כן, גם לך מותר לאכול מהפרדס שלך, גם אתה יכול לאכול ממה שגדל לך, אבל באותה מידה כמו כל אחד אחר. ומה שהעניים ואתה והשכנים לא יאכלו, על מי עוד דואגת התורה? ויתרם תאכל חיית השדה. איזה יופי. התורה דואגת ושמה לב גם לבעלי החיים. כן, תן גם להם לאכול. כך אומרת התורה. הפסוק הבא, אחרי שהתורה מדברת על שבת הארץ, שנת שמיטה, פתאום התורה באה לדבר איתי על שבת בראשית. ששת ימים תעשה מעשיך, כן, ביום השביעי תשבות. שימו לב להשוואה. יש כאן דבר מאוד מאוד מעניין. כי בעצם יום זה דבר ברור לכולם. הנה השמש שקעה לא מזמן והגיעה הלילה. כולם יודעים שהגיעה הלילה. התחלף היום, הסתיים היום. אותו דבר חודש, זה דבר מאוד טבעי. אתה מסתכל על הירח, הירח מתמלא, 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 מתמעט, מתמעט, מתמעט. עוד מעט ייגמר סוף סוף הרמדאן. סתם, לא קשור עלינו, זה דת אחרת. אבל עוד מעט, אנחנו, יהיה ראש חודש. כן, כי באמת אנחנו יודעים שהחודש, הדבר שהוא ברור, הולכים לפי הירח. אבל מה זה שבוע? מה משתנה בעולם לאחר שישה, שבעה ימים? תשובה? כלום. ושמתם לב, דבר מדהים, שכל העולם אימץ את הרעיון היהודי הזה. כל העולם עובד לפי שבעה ימים. מאיפה זה בא? מהתורה שלנו. בעצם יוצא שכל העולם מכיר באלוהים. משום שאנחנו מציינים את ששת ימי השבוע, ומיד אחרי זה שבת. כי ככה אלוקים ברא את העולם. ששת ימי הבריאה, ומיד לאחריהם שבת. אותו דבר, העולם כולו מציין את זה, שישה ימים ואז שבת, כן, כל העולם מאמין בתורה, איזה רעיון יפה. זו שבת בראשית. מוסיפה לנו התורה רעיון שהעולם רק לאט לאט מתחיל לאמץ. כבר שמעתי כל מיני רעיונות כאלה בעולם, עוד מעט העולם ייקח את זה יותר ויותר חזק, כי התורה בסוף מבינים את ההיגיון שלה. שבת הארץ, ולא רק הארץ. אם כל אדם ייקח לעצמו שנה שהוא מתמלא, כן, אני עובד, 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 משקיע את הנשמה, ולאט לאט נשחק. אני רוצה להתמלא, כמו שהמורים עושים, שזה בעצם נלקח מהחקלאי, אותו דבר בחקלאות, ואותו דבר אולי בכל תחום אחר. האדם מפריש כל שנה קצת כסף הצידה, כדי שבשנה השביעית יוכל קצת למלא את עצמו. זו הסיבה אולי לשמיטה. אבל כאן ראינו בספר שמות את הסיבה הסוציאלית, שהמטרה היא שיוכלו העניים והחיות. זה בספר שמות, ונעבור לספר ויקרא. פרשת בהר, הפרשה שנקרא השבת, אנחנו נקרא השבת בתורה שתי פרשות, בהר ובחוקותיי. השמיטה מופיעה הכי גדול בפרשת בהר. וזה מאוד מעניין שגם הפרשה אחריה בחוקותיי, שאיתה מסתיים בעצם ספר ויקרא, אנחנו השבת נצעק בסוף קריאת התורה, חזק חזק ונתחזק, נסיים את הספר השלישי של התורה. לא סתם, יש קשר מאוד ברור בין פרשת בהר לפרשת בחוקותיי. בואו נקרא את הפסוקים של פרשת בהר, זו נקרא לזה ההסבר של התורה הכי ברור והכי מפורט לשנת שמיטה. ספר ויקרא, פרק כ"ה, כתוב, וידבר השם אל משה בהר סיני לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, כי תבואו אל הארץ, שימו לב, כל מה שהדגשתי פה בצבעים אחרים, זה כי אני הולך לדבר על זה, שימו לב, כי תבואו אל הארץ, אשר אני נותן לכם, ושבתה הארץ שבת להשם. אומר משה לבני ישראל בשם השם, אתם עכשיו הולכים להיכנס לארץ ישראל, כן? בהר סיני, זה נאמר שם, בהר סיני, כשקיבלו את התורה.
כחלק ממצוות התורה, קיבלנו גם את הציווי הגדול על שנת שמיטה. שבת להשם, שבת של הארץ. איך זה עובד? ממשיך הפסוק ומסביר, שש שנים תזרע שדך, ושש שנים תזמור כרמך, ואספת את תבואתה. כמו שראינו הפסוק בספר שמות, שש שנים אתה עובד, בשדה רגיל, ואוסף הכל, והפסוק ד' אומר, ובשנה השביעית שבת שבתון יהיה לארץ, שבת להשם. שימו לב, שוב מודגש המילה, שבת להשם. או נגיד את שם השם, אם נגיד פסוק שלם, ובשנה השביעית שבת שבתון יהיה לארץ, שבת לאדוני, שדך לא תזרע, וכרמך לא תזמור. אסור לעבוד בשדה. והייתה שבת הארץ, לכם לאוכלה, לך ולעבדך ולעמתך ולשכירך ולתושבך הגרים ממך, ולבהמתך ולחיה אשר בארצך, תהיה כל תבואתה לאכול. שוב מדגישים פה שיש כאן אוכל לכולם, איזה יופי, הסוציאלי מופיע גם כאן, אבל לא רק זה, תכף נראה מה עוד. ממשיכה התורה ואומרת, ואני מדלק פה כמה פסוקים, מפסוק ז' אני עובר לפסוק י' ח', ועשיתם את חוקותיי ואת משפטיי תשמרו ועשיתם אותם, וישבתם על הארץ לבטח. פתאום התורה כאן אומרת לי, אתה רוצה לשבת על הארץ בביטחה? אתה רוצה לשבת על הארץ כמו שצריך, רגוע ולא שיזרקו אותך מפה? תשמור את החוקים ואת המשפטים. ומה הדוגמה של חוקים ומשפטים? ונתנה הארץ פריה, ואכלתם לשובע וישבתם לבטח עליה. וכי תאמרו, מה נאכל בשנה השביעית? הן לא נזרע ולא נאסוף את תבואתנו, כי מדובר פה על שמיטה. דילגתי פה על פסוקים שדיברו על היובל. יובל, נדבר פעם אחרת, זה כל שבע כפול שבע של שנות שמיטה, השנה החמישים, כן, אחרי 49, השנה החמישים זה נקרא שנת יובל. שימו את זה בצד, נדבר על זה פעם אחרת. הפעם אני מדבר על שמיטה. ואם תשאל, מה נאכל בשנת השמיטה? הרי לא נזרע ולא נאסוף. אומרת התורה, וציוויתי את ברכתי לכם בשנה השישית, ועשת את התבואה לשלוש השנים. וזרעתם את השנה השמינית, ואכלתם מן התבואה הישן עד השנה התשיעית, עד בו תבואתה תאכלו ישן. בואו נפרש את הפסוקים האלה, נתעכב פה על כמה דברים מאוד מאוד חשובים. התחלנו את הפסוקים ואמרנו, דבר אל בני ישראל ותעליהם, כי תבואו אל הארץ. כלומר, זה מאוד מאוד חשוב. מלמדים אותי כאן בתורה, שרק כשהיהודים נמצאים בארץ, אפשר לשמור שנת שמיטה. א', כבר אמרנו, מצוות שמיטה זה רק בישראל, ואין את החיוב הזה בחוץ לארץ, אבל יותר מזה, כשרוב העם לא נמצא בארץ, אין חיוב מהתורה לשמור שנת שמיטה. כבר 2,500 שנה שרוב העם היהודי לא בארץ. אני לא יודע האם מישהו באמת יודע כמה יהודים יש בעולם. אף אחד לא יודע כמה יהודים יש ברוסיה, ואפילו אף אחד לא יודע כמה יהודים יש באמריקה. אבל נעריך, כמו שאוהבים בצורה אופטימית להעריך, 17-18 מיליון, יש בארץ כמה? 7 מיליון. כלומר, אנחנו רחוקים עדיין אפילו מ-50%. רוב העם היהודי עדיין לא בארץ. רוב העם היהודי לא בארץ, ולכן לימדו אותנו חכמים שמצוות שנת השמיטה היא לא חובה בימינו מדאורייתא, היא לא חובה מהתורה, אבל אנחנו מאוד רוצים לקיים אותה. האמת היא שיותר מזה, כבר 2,500 שנה, מתחילת בית המקדש השני, כן, לאורך כל תקופה בית המקדש השני, רוב העם לא היה בארץ, אבל ניסו כבר גם אז, ניסו ברבק לשמור את השמיטה, היה להם מאוד מאוד חשוב לשמור את שנת השמיטה, אבל זה רק מדי רבנן. החובה היא מהתורה כשהעם בארץ. זו נקודה ראשונה. נקודה שנייה, ושבתה הארץ שבת להשם. מה מדגישים כאן? שבתה הארץ. האדמה צריכה לנוח, כמו שלמדנו. יש כאן יחס מאוד מעניין לאדמה. מה זה האדמה הזאת שיש לה פתאום צורך לנוח? לא במובן הפיזי כמו שהרמב״ם ציין, יש פה משהו עמוק יותר. הרמב״ם לימד אותנו, כן, ואחרים, שהמטרה היא שהאדמה תנוח כדי שהיא תוכל להתמלא במינרלים והוויטמינים. אבל לא רק זה,
יש כאן לאדמה מילה. האדמה שייכת לאלוקים, שבת להשם, הארץ שייכת לאלוקים. ואם אתה מכיר בזה שהארץ שייכת לאלוקים, תתנהג עם הארץ הזאת כמו שאלוקים דורש. אני קופץ כמה, פרק אחד אני קופץ לפרשת בחוקותיי, הפרשה שצמודה לפרשת בהר. פרשת בחוקותיי עוסקת, לא נעים לומר, בהרבה מאוד כללות, בהרבה מאוד הפחדות. התורה שם אומרת, אם תעשו מה שצריך לעשות, יהיה לכם טוב. לא תעשו מה שצריך לעשות, אוי ואבוי. אני לא רוצה לקרוא הכל, נקרא לכם רק קטע קטן, יש שם רשימה ארוכה מאוד של דברים מפחידים ועונשים קשים, של מה יהיה לאדם אם הוא לא ישמור את, כל המצוות. ומה שמעניין, שהעונש הגדול ביותר לאדם הוא, ואם בזאת לא תשמעו לי, אני קורא פרק כ"ו, פסוק כ"ח, והלכתי עמכם בחמת קרי, ויסרתי אתכם אף אני שבע על חטאותיכם. על מה אתה מקבל את העונש הכי גדול? אם אתה אומר שדברים קורים במקרה. קרי זה במקרה. אסור לומר שדברים קורים במקרה. תקשיבו, רעיון חמוד שאולי שמעת ממני פעם, אני כל כך אוהב אותו. אני אוהב משחקי מילים ואותיות. מקרה, מם, קוף, ריש, היי, זה אותם אותיות כמו רק מהשם. אין מקריות בעולם. משחק מילים חמוד. אם זה מה שצאתם מהשיעור הזה, שווה את כל השיעור. אין מקריות בעולם. כל דבר קורה כאן בגלל סיבה, מקרה, אותיות, רק מהשם. ואם תגיד שדברים קורים כאן במקרה, אתה תחטוף פי שבע. כן? יש שם לפני כן כמה פסוקים שמתארים, אנחנו נקבל שחפת וקדחת וכל מיני מחלות, אם לא נעשה את מה שצריך. ואם תמשיך ותחשוב, וואי, איזה מזל רע. וואי, סתם באה עליי המחלה הזאת, המגפה, הקורונה הזאת. לא נכון. לכל דבר יש סיבה, וצריך לחפש למה זה בא, ולשפר את המעשים, ואם לא, שבע על חטאותיכם. אנחנו מציינים היום, אם אני זוכר נכון, את היום הראשון לתחילת מלחמת ששת הימים. לפני 54 שנים, נכנסנו למלחמה שבה תוך השלוש שעות הראשונות של המלחמה, הורדנו את כל האפשרות של כל מטוס של צבא ארצות ערב לאמרי, אף אחד לא יכול לצאת לדרך, שליטה אווירית מוחלטת של חיל האוויר שלנו, והמלחמה ממשיכה וזוהרת ומדהימה, עד שביום השלישי, הר הבית בידינו, כן, אנחנו נחגוג את יום ירושלים בתחילת שבוע הבא, זה לכבוד זה שירושלים מאוחדת תחת שלטון יהודי, אחרי שישה ימים בלבד של מלחמה, ארץ ישראל, מדינת ישראל, היא פי שלוש בגודל. מה קורה פה? פי שלוש בגודל, איך זה יכול להיות? מה אומר האדם הלא מאמין? וואו, איזה צהל חזק. וואו, איזה פוקס, איזה מזל שהערבים לא יודעים להילחם. מה אומר האדם המאמין? כן, צהל חזק. וכן, הערבים יודעים להילחם. אבל תודה רבה לך, אלוקים. כי אין מקריות בעולם. תודה רבה שנתת לנו את האפשרות לעשות את הדבר הזה. אז בכללות שם שאנחנו נקרא בשבת, בפרשת בחוקותיי, אומר, תקשיבו טוב, אם תחשבו שדברים קורים במקרה, אני אקרא את זה מהר, כי זה מפחיד אותי, אז נקרא את זה מהר, מה יקרה? ואכלתם בשר בניכם, ובשר בנותיכם תאכלו, יהיה כזה רעב, אתם תאכלו את הבשר של הילדים שלכם, וישמדתי את במותיכם, ויחרתי את חמניכם, ותקראו שם את הפירושים של כל העניינים של מה יקרה לכם, וגעלה נפשי אתכם, אתם מגעילים אותי, ואתם תגורשו מהארץ, וכאן אם נגיע לפסוק למדלד, אז תרצה הארץ את שבתותיה, כל ימי הושמה, ואתם בארץ אויביכם, אז תשבת הארץ וירצת את שבתותיה. אומרת לנו התורה, אם אתם לא תשמרו את שנת שמיטה, האדמה תדרוש את זה מכם. והאדמה לא תיתן יבול, אתם תעופו מפה מהארץ, והאדמה תישאר שוממה.
ומי שישאר פה, מסכן. תראו איזה, איזה, איזה תיאור, איזה תיאור. ורדף אותם כל עלי נידף. מי שישאר פה, יהיה כזה פרנואיד, יפחד מכל דבר, ורק ייפול עלי מהעץ, וזה עושה איזה מין רוח כזאת קלה, ותשמע איזה רעש, מיד אתה נבהל, מה קרה פה? יש אויבים, ונסו מנוסת חרב, ונפלו ואין רודף, אף אחד לא רודף אחריך. אבל אתה מרגיש כאילו כן. זה הכללות, זה העונשים החמורים שמופיעים פשוט בחוקותיי, והרבה מזה מופיע על מי שלא שומר את שנת שמיטה. מי שמפר את המצווה הזאת, תיזהר, זה מופיע כאחת המצוות שגורמת לגלות. כן, כך כתוב בגמרא, גלות באה לעולם על עבודה זרה, על גילוי עריות, כן, יחסים אסורים בין גבר לאישה, ועל שפיכות דמים ועל השמטת הארץ. הגלות באה לעולם על הדברים הנוראים האלה, עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים ושמיטה. כך כתוב. זה מה שכתוב במקרא מפורש, שמיטת הארץ. אנחנו צריכים להיזהר מאוד לשמור את שנת השמיטה. אין לי הרבה זמן, אני רץ מהר לפסוקים נוספים, אבל אני חייב להגיד עוד דבר אחד חשוב, שפשוט מרתק. כתוב כאן בפסוקים שקראנו קודם בפרשה, כתוב, וכי תאמרו מה נאכל, זה לא נוסח רגיל של התורה. התורה פתאום שואלת, ואם תגיד מה אני אוכל בשנה השביעית, הרי אין לי מה לאכול, לא זרעתי, מה אני אוכל? מבטיחה לך התורה דבר מדהים. וציוויתי את ברכתי לכם בשנה השישית. שנה לפני שנת שמיטה, אתה תקבל יבול פי שלוש. התורה מבטיחה שאם אתה מתכוון לשמור שנת שמיטה, אני אלוקים מתחייב לך שיהיה לך יבול פי שלוש. כבר אמרנו את זה בשיעור שדיברנו על הוכחות שהתורה היא מאלוקים, ששום כותב דת חדשה לא היה מעז להתחייב על דבר כזה. מה, יש לו שליטה על איך האדמה תיתן יבול, לא תיתן יבול. אני חייב להגיד לכם שאני רואה את זה. אני רואה את זה אצלי בגינה, אנחנו עכשיו בשנה השישית, אנחנו עכשיו לקראת שנת שמיטה. לראשונה בחיי גדל לי בגינה, אני בליל הסדר אכלתי חסה מהגינה שלי. שלשום הגעתי לגינה והתמלאתי חיוך כשראיתי את הגזר שגדל לי בגינה, ואת התפוחי האדמה שאני מגדל בגינה. והלימונים, אני לא רוצה לכתוף את הפירות, אני כל כך נהנה שזה שם על העץ, אני רוצה לאכול אותם, זה כזה מגניב אותי שם זה בחוץ. אז אני משאיר את הפירות האלה והירקות, לא אכפת לי שארנבת תבוא תאכל את זה, אבל שאני לא יכול לכתוף, לא כואב לי הלב, כי זה כזה יפה שם. אנחנו בשנה השישית, ואני מסתכל על העץ דובדבנים שלי, יש לי שלושה עצי דובדבן, והם מלאים בפירות. ואני מסתכל על העץ, על השלושה עצי רימון שיש לי, ומלאים בפרחים, כי עדיין לא הגענו לפירות, ויהיו לי פירות יפים, כולם מוזמנים לאכול את הדובדבנים והרימונים, ואני מסתכל על שאר העצים, לאט לאט הם מתחילים גם כן לפרוח, ועוד מעט יוציאו פירות, אני אומר, בואי נה, זה עובד? אני מתכוון לשמור שנת שמיטה, כי אני מקבל יבול פי שלוש. עכשיו, אתם יכולים לצחוק עליי, תגידו, אני תמים, לא יודע. אני מאמין בזה שהיבול באמת מגיע, כמו שכתוב בתורה. ככה התורה אומרת, וציוויתי את ברכתי לכם לשלוש השנים, אנחנו קלים יבול פי שלוש. המקום השלישי שמדבר את התורה על שנת שמיטה, זה בהקשר של שמיטת כספים. יש מצווה שלא נדבר עליה היום, שנקראת שמיטת כספים, שצריך להשמיט את החובות. גם שם כתוב, מקץ שבע שנים תעשה שמיטה. שם זה שוב קשור, קשור לטעם סוציאלי, כן, כדי שיהיה פה חברה מתוקנת. המקום הרביעי, גם הוא בהקשר אחר, גם הוא בספר דברים, כן, שמיטת כספים זה בספר דברים פרק תתוואב, פרשת ראה, והמקום האחרון זה בספר דברים פרק למד א', כמעט בסוף התורה, בפרשת וילך, כתוב שם מקט שבע שנים במועד שנת השמיטה, בחג הסוכות, תעשו מצוות הקל, גם על זה נדבר בזמן אחר. אתם חייבים לבוא לשיעורים, יש לי הרבה מה להגיד לכם, אבל לא נדבר על זה עכשיו. על מה כן נדבר? על מצוות השמיטה. בואו בשמונה דקות האחרונות שנשארו, בואו נדבר על השמיטה בפועל, מה צריך לעשות. אז התורה כבר לימדה אותנו שאסור לזרוע ואסור לזמור, לזמור זה לקצור את הענפים של הגפן בקרם, ואסור לקצור שום דבר, לא לחתוך שום דבר מהפירות ומהעצים, ואסור לבצור את הענבים, והוסיפו על זה גם אסור לחרוש, זה איסורים לפי רוב הדעות מהתורה. אסור לחרוש את האדמה, לא עובדים את האדמה בכלל. חכמים הוסיפו לי עוד מלאכות. אסור לגזום שום אילן, אסור לדשן כשזה מטרתו להשביח. הכלל המנחה הוא, מותר לעבוד באדמה דבר שאם לא תעשה אותו, הצמח ימות.
אבל אם זה רק למטרה שיהיה יותר יפה, או שיגדל יותר טוב, את זה אסור לעשות. כך כתוב בחכמים, כך לימדו אותנו בגמרא ובשאר המפרשים. אז המטרה היא שמותר לעשות מלאכות בשנת השמיטה, מראש השנה שיבוא, כבר אנחנו מתחילים להתכונן, ובשנה הקרובה מותר לעשות רק דברים שמונעים שלא יהיה נזק, אבל לא דברים ששותלים דברים חדשים ושעושים דברים יפים שלא היו קיימים. אז אני מציע, לכן זה טוב לדבר על זה עכשיו, טוב שאת פרשת השבוע מביאה שלושה חודשים לפני שמגיעה שנת השמיטה, כדי להתחיל להיערך. אני מאוד אוהב חקלאות, בגינה שלי בניתי חממה קטנה, כי חממה עוזרת לגדל ומאפשרת לעשות את זה בצורה נכונה. בעצם יש כמה פתרונות איך בכל זאת, מה אפשר לאכול בשנת השמיטה. אז בואו נרוץ על כמה פתרונות ובזה נסיים, הגענו לחלק הפרקטי של השיעור, אחרי החלק הרעיוני. אז בשנת השמיטה, אם אוכלים דברים שגידלו אותם לפני שנת השמיטה, אין בעיה. אפשר היום לשמור דברים בקירור, חלק מהפירות והירקות אפילו חודשים, זה אפשר לאכול כמובן, זה לא פותר לנו את הבעיה לסוף השנה, אבל זה פתרון חלקי. רוב הפתרונות שאני אגיד הם פתרונות חלקיים. גידול שמקבל הרבה יותר תאוצה בימינו, דבר מרתק שאני בעזרת השם עד השמיטה הבאה, גם אני אגיע אליו, בלי נדר, זה גידול הידרופוני, זה אומר מגדלים במים. אם מגדלים על מים, אין בעיה לגדל, כי מה שאומרת התורה, ושוותה הארץ, רק האדמה צריכה לשבות. היום הולכים יותר ויותר, מגדלים חסות על מים ועוד דברים, היתרון של הגידול על מים, זה שהרבה פחות חרקים, הרבה פחות מזיקים, בגלל שבדרך כלל החרקים מגיעים מהאדמה, אז אם מגדלים על מים, זה הרבה יותר טוב. אפשרות שלישית, מצע מנותק. מצע מנותק זה אומר, כמו שאני עשיתי חממה קטנה, אם אתם מגדלים עציצים בתוך הבית, אין בעיה. אם העציץ או הצמח, או לא משנה מה, מנותק מהשמיים, כן, יש תקרה מעליו, ומנותק מהאדמה, כלומר יש רצפה מתחתיו, אין בעיה לגדל רגיל. כי זה לא נקרא הארץ. האדמה בחוץ, הארץ בגדול, צריכה לנוח. אבל האדמה הקטנה שאתה שמת בתוך הציץ, לא צריכה לנוח. זו אפשרות שלישית, גם זה הרבה מאוד חממות יגדלו ככה בשנה הבאה, בשנת השמיטה. זה חלק מהיבול יגיע משם. עוד אפשרות, וזה נושא ענק שלא נעסוק בו לגמרי, אבל אם אתה מביא פירות מחוץ לקדושת הארץ, אז בעדיפות פירות של יהודים. דוד שלי מתעסק בגידול של חממות, של גידולים, של כל מיני דברים. יש להם חממות גם בירדן. כן, יש הרבה יהודים, מסתבר, שסוחרים או קונים שטחים בירדן ומגדלים שם. ויש גם באזור הערבה, כן, בתוך הארץ, מבחינת הרבה גבולות הארץ, זה לא נחשב חלק מגבולות הארץ, נחלקו הפרשנים מהם גבולות הארץ, אבל לפי כל הדעות באזור הזה, זה מחוץ לגבולות הארץ, לכן אם מגדלים שם, אין בעיה לאכול רגיל, גם בשנת השמיטה. אפשרות הבאה היא קצת בעייתית, אבל זו אפשרות שמביאים מחול, או אפילו מגידולים של אנשים לא יהודים, פה בארץ. אם אדם לא יהודי מגדל כאן בארץ, אין בעיה לקנות ממנו, את היבול שלו, זה טוב. כל זה נחמד, אם זה אדם לא יהודי נחמד, אבל אם זה אויבים, ולצערי יש יהודים שהולכים וקונים מעזה, וקונים מכל מיני אנשים, שזה כבר על גבול התמיכה בטרור, לי זה קשה עם זה, ולכן יש פתרונות טובים יותר. הפתרון המסובך לשנת השמיטה, נקרא אוצר בית דין. אוצר בית דין זה אומר שאסור לי לעבוד את האדמה, אבל לקטוף פירות לא בשבילי, נגיד שיש לי מטע דובדבנים, אין לי, אבל נגיד שהיה לי מטע דובדבנים, אז אני כותף את הפירות בשליחות בית הדין, כן, בשליחות הקהילה, ואני מוכר את הפירות האלה לא במחיר שאני ארוויח, אלא רק במחיר של כמה זה עלה לי לפועלים, למסעית, לשנע את זה, וזה המחיר שאני מקבל, לא מרוויח. זה נקרא אוצר בדין, שככה מפיצים את זה בכל הארץ. שנה הבאה אתם תראו את הדבר הזה באזורים של דתיים,
אתם תראו בסופרים את כל האפשרויות, אוצר בדין ופירות של חוץ לארץ, והדבר הנפוץ ביותר, וזה מבחינתי הדבר הכי פחות טוב, אבל הוא גם הכי נפוץ, זה היתר המחירה. בעצם הפתרון לשנת השמיטה כרגע בארץ, כבר יותר מ-100 שנה, זה מוכרים את האדמה לאדם לא יהודי, בדומה למחירת חמץ, וזה כי אין ברירה, כדי שחקלאים יוכלו להתפרנס, וגם בגלל ששנת שמיטה כאמור היום היא מדרבנן ולא מדאורייתא, אז אפשר לשחק עם זה. מוכרים את זה לאדם לא יהודי שיש לו כבר אדמה בארץ, ואז לא עוברים על איסור לא תחונם, ואז לא נותנים להם חנייה בארץ, כבר יש לו פה קרקעות, מוכרים את זה או את השכבה העליונה של הקרקע, או רק לשנה אחת, אני רץ פה מהר על כל מיני פתרונות, ואז מוכרים את האדמה, ואז זה שייך לאדם לא יהודי, אז ממשיכים לעבוד את האדמה רגיל, זה בעצם בזה, לא נעים לומר, אבל הרסנו את מצוות השמיטה, ולכן אני גם אוכל מהפירות האלה, כי אין ברירה, אבל בעצם היה עדיף, לאכול מפירות שהם בקדושה, ואז שומרים על הקדושה שלהם, זה היה עדיף. אבל עד שכולם יהיו פה דתיים, זה הפתרון, כי הפתרון האחר, לקנות מאדם שלא שומר שנת שמיטה, הוא הרבה יותר גרוע. ולכן זה המצב. יש הרבה מחלוקות לגבי השמיטה, אנחנו רק חזרנו לארץ לפני כמה עשרות שנים, ומתחילים פה להיכנס לעניינים האלה, לומדים את הנושא הזה מחדש, יהיו לכם המון שאלות בשנה הבאה, בשנת השמיטה, ועד אז, נתחיל להכיר את הנושא, רק נגענו בו על קצה המזלג, ובעצם ראינו שבעצם יש בזה הרבה משמעויות, גם העניין של החקלאי הנוח, האדמה תנוח, העניים יקבלו ויוכלו ברווח ולא יצטרכו להתבייש, וזו המטרה של שנת שמיטה, והיהודים הקפידו על זה לאורך ההיסטוריה, לפעמים יצא מזה רע, לפעמים יצא מזה טוב, בתקופת החשמונאים קרה דבר מאוד מעניין, שבזכות זה הצבא היווני ויתר על ההמשך שלו, כי זה היה שנת שמיטה, לא היה להם מה לאכול, הצבא תמיד צועד על קיבתו ועל גזילתו, ולא היה להם מה לגנוב מהשדות של היהודים, כי השדות של היהודים היה, לא היה בהם כלום, אז בזכות זה ניצחו שם היהודים את היוונים באיזשהו שלב. יש הרבה סיפורים סביב השמיטה, בעזרת השם שנצליח לקיים את שנת השמיטה כהלכתה, וביחד כולנו נתלהב פה ונתרגש עם החזרה שלנו לארץ. עד כאן דברנו לערב זה. תודה רבה לכולם. שאלות? לא. יאללה, לילה טוב. תודה רבה. בכיף. מאוד מעניין. תודה. כל מה שאתה שולח, תשלח לנו דברים, להקשיב גם לפני שבוע, על הקומר וכל זה, זה מאוד...